טוב, אז בוקר טוב לכולם, אנחנו נכנסים עכשיו לאגף אסירי הנוח'בות. מה שאני מבקש, אנחנו כרגע נכנסים לספירה, אז כמה דגשים מבצעיים, מפקד המשמרת, אתה נכנס בראש, כמובן שאחד שהוא מאבטח אותך, כל האסירים כמובן כפופים, ראש על הרצפה. רק תזכרו שבאמת האסירים פה הם מאוד מסוכנים, האידיאולוגית, מבחינתם לראות עכשיו אותכם, אתם בעצם מטרה, כלבן צמוד, במידה וקורה אירוע של תקיפת הישג, כמובן חתירה למגע, שאלות, בעיות. ניכנס, בבקשה מפקד משמרת. אלה רוצחים. אלה רוצחים. כולם רוצחים, כולם נוח'בות. כולם פה נוח'בות. כל אחד 30-40 רצחו יהודים. רצחו, אנסו, בזזו. התמונות האלה עלולות לתעתע. עכשיו הם נראים שקטים, מנוטרלים, בלתי מזיקים. אבל כל אחד מהם אחראי לעשרות מעשי טבח, אונס וביזה בשבת השחורה. נסע לאגף מלווה פסקול. השיר הזה מושמע באגף במחזוריות, בלי הפסקה. לוחמי שב"ס טוענים שהוא נועד להרמת המורל של הצוות, אבל ברור שזהו עוד חלק בלוחמה הפסיכולוגית באסירים. חלק מהדברים שעשינו זה בעצם גם לשמוע שירי ארץ ישראל, חלק מהחיזוק והמורל, וברור לך שהתחושה היא תחושה של גאווה. מה האתר הזה כולל? כלום. כלום, אין שום דבר. בדיקות ריקות, ללא מזרונים, ללא שום דבר. כאן נראים התאים שבהם מוחזקים מחבלי הנוח'בה. בתא אפשר לראות שמדובר במיטות קומותיים בלי מזרן, ואין אסלה, רק בול פגיעה וחושך כמעט מוחלט לאורך היום. כולם מזוקים ברגליים כל הזמן, ואחד לשני. יש להם לחם ומה? גבינה צהובה? לא. יש פה לחם, עגבנייה וגבינה. זהו. וככה צריך להיות אסיר נוח'בה. בהתנהלות הזאת. ככה הוא צריך להיות. אוקיי? מה שהיה ב7 לאוקטובר לא יחזור. אתה מרגיש מחנק בתוך התא, אני מרגיש גאווה שנמצא בתוך התא הזה, שעכשיו אנחנו מעליהם, ואנחנו אלה ששולטים, ואנחנו אלה שתפסנו, ונתפוס ונמשיך להיות מעליהם כל הזמן. תפיסת המשילות היא מאוד גבוהה. הוא ישר נגלה, הוא סוער, מפקד משמרת, קדימה לספור. אין צעקה, תביאו את הראש. נזל! הכי חשוב לא לעשות אותם שום טעות. צריכים להיות דרוכים כל הזמן 200%. בהתחלה היה מאוד קשה, אבל אחר כך אני יודע שאני עושה את תפקידי ואסור לי לטעות ב1%. כן. אנחנו שולטים בהם 100%. על האוכל, על הגבילה, על השינה שלהם. אנחנו גם מעירים אותם באמצע הלילה, עושים להם זיהוי שם, לראות להם שאנחנו בעלי הבית, ואנחנו קובעים את המדיניות בבית סוהר. פועלים לפי לא רגש, הרגש משאירים בצד, בבית. פה עבודה, נוהלים, ביטחון. אנחנו פה נשמור עליהם חיים עד שיקבלו מה שהם צריכים לפי החוק. שבית משפט יטפל בהם. הם יסבלו ככה יותר, הם הרי... אני לא יודע, אבל האנשי חוק עושים את העבודה שלהם בעזרת השם, הכל יהיה בסדר.